בוכה השפי, לא נשאר רוצה נהל בשבילי מיליון נבל ביי, תגידי ביי. ביי! רק רצינו להגיד בסוף מעריכות אתכם. שמתם המון. געגעות אליכם, אנחנו תודה רבה, תודה לראות, ולראות, מי במשני? אנחנו תודה רבה, תודה רבה על הסרטיים המדינות האלה. היה ממש כיף לכם. הייתי מדריכות מעולות, תודה על ההצגה, על ההבנה, על הכיף, על הכל, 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 הכל. אני אוהבת אתכם, אני מתגעגעת. שחר, אדר, נעמה, הייתי מדריכות מה זה כיפיות, יאללה, בחיים לא היה לנו מדריכות כמוכם. נו, אנחנו נפתות עליכם. אדר הוא שחר שבן כיף, תודה רבה, היה לי נורא נורא כיף איתכם, היה שנתיים באמת מדהימות מכל הבחינות, הייתם מדריכות נפלאות, היה תסתמי. ובאמת אין לי מילה, למה תודה רבה רבה רבה, אני אוהבת לכם תודה, שיהיה לכם חיים מושלמים בלעדיי, כאלה מדהימות. אדר, שחר ונעמה, תודה רבה על הסרטיים המדהימות. תרמתם לנו המון. נתגעגע. אני רק אשלם ששחרו אותי. תודה רבה על הסרטיים, הייתם ממש מדהימות. אני מתה עליכם. נעמה, אדר ושחר, תודה רבה על הסרטיים המדהימות. אתם תרמתם לי פשוט מלא, אני אוהבת אתכם. זה בשבילכם. טוב, אדר, שחר ונעמה מדריכות הכי ממש תודה על הסרטיים מדהימות, אתם פשוט הייתם מדריכות הכי שבעולם ובהצלחה לכם בהמשך הדרך. תודה ונעמה, תודה על הסרטיים מדהימות, תודה לכם. נעמה ושחר הייתם מדריכות באמת מלאות סרטיים ממש טובות ומלאות. אני רוצה להגיד לכם תודה ואני מתה לכם מלא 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 אדר, שחר ונעמה, תודה על הסרטיים. אני מתגעגע מאוד מאוד. אני אשמח לדבר מלא תשמחו אותי בחיים. אדר, שחר ונעמה, הייתם מדריכות הכי פרות שהיו לי בעולם ותודה על הכל, היה לי ממש כיף איתכם.